יש לי במה בראש, והיא מציאותית יותר מכל במה. וכשאני יורדת ממנה, אני יורדת לשפל המדרגה. יש לי תיאטרון שלם בראש, ואני בו הגיבור. לא, עזוב, זה לא עובד, תביא לי את זה. אוקיי, טוב, אז בוא נעשה ככה. יעל בקר, היי, שחקנית, לאור יום, בלי פור, בקטע לא משוחק. כן, אז בדרך כלל יש לי מלא מה להגיד, ופתאום אני מוצאת את עצמי בלי מה לומר, שזה מאוד מוזר. נכון זה מוזר? אין פה אף אחד, כאילו זה... לא, האמת שיש פה בחור נורא נחמד, אבל בקיצור, תיפגש איתי. אתה לא תתחרט על זה.